ערב טוב ושבת שלום. בספטמבר השנה קלטנו חברת נוער, והיום הם חלק מאיתנו. על רקע תמונות מיומה הראשון של חברת שקמה, נשמע מפי יוסי ויואש על תוכניות, התלבטויות ובעיות. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם היא, אפשר לומר, על המטרה של חברת הנוער בעיניכם. טוב, אני הייתי אומר שאילו הייתי רוצה להשתמש באיזה נוסחה או סיסמה, אז הייתי אומר בנוסח הימים הטובים, שלוקחים קבוצת נוער ובעצם מחנכים אותם להיות בסופו של דבר חברי קיבוץ, יהודים טובים במדינה וכחלק מהחברה שלנו. היום אנחנו כמובן קצת פחות משתמשים או נאמנים לסיסמאות כאלה, וברור לנו שהמטרה המיידית הישירה היא בראש ובראשונה לתת לקבוצת נערים כזו שמאורגנת בעליית הנוער, לתת להם את האפשרות, בואו נאמר, לעבור או לחיות את תקופת גיל הנערות שלהם בצורה הטובה ביותר והמבטיחה ביותר והנכונה ביותר. וזה אומר לארגן אותם כחברה, לתת להם הרגשת בית, ללמד אותם, להביא אותם לבגרות. העתיד, מה יצא מכל הסיפור הזה, אם אמנם חברי קיבוץ או רק אזרחים טובים של המדינה וכדומה, אולי כבר בשלב זה זו שאלה משנית. הייתי אומר שצריך להבין שהנערים באים הנה היום מרצונם, אבל בעצם אם נבחן את הסיבות, את הגורמים, את כל השתלשלות הדברים, אז הרצון הזה הוא רצון מאוד יחסי. זאת אומרת, זו אינה בחירה חופשית לגמרי של נערים שבאים להתחנך בקיבוץ את תקופת גיל הנעורים שלהם. אני גדלתי במסגרת הזאת. אני חושב שאחד הדברים היפים והגדולים של קיבוץ, שהוא עושה מבצע כזה, לוקח 30 נערים, מגדל אותם, מחנך אותם, מקנה להם ערכים, ולא בכך חייב להקנות ערכים על קיבוץ או על זה. צורת החיים היפה הזאת סופגים בלי שנקנה אותה, לא חייבים. יש לנו 6 חברי גרעין שנשארו מהקבוצה שלי כיום ביחיעם. היתר, עם מי שאני בקשר ומה שאני שומע, הם באמת אזרחים טובים. 2-3 חיים כיום בחוץ לארץ מכל הגרעין. היתר במדינת ישראל ו... עובדים, מפרנסים את עצמם בכבוד. אני מעריך שאילו הקיבוץ לא היה עושה את הצעד הזה, קיבוץ יחיעם, הרבה מאותם 30 נערים לא היו מגיעים למה שהגיעו. לא אומר בצורה, אבל בהחלט היו בעיות, היו איזשהו נטל למדינה. איך באמת קולטים חברת נוער? טוב, זה סיפור עם הרבה פרטים. קטנים שכמובן את כולם צריך יחד להרוג למסכת אחת, אבל אני הייתי אומר שוב באיזה שהן הכללות, הייתי אומר שבעצם יש 3 תחומים. יש קודם כל התחום הטיפולי,
מאת הקניית בית, הרגשת בית, מקום שלנערים פשוט יהיה טוב, ויהיה לאן לבוא, ויהיה איפה להסתופף עם עצמם ועם חבריהם. זה דבר אחד. מוקד שני, או נושא שני, זה בעצם התחום הלימודי. שאולי, אפשר לומר, שמבחינתנו, הופך להיות לאתגר אולי הרציני ביותר. וכאן סיפור כמובן שבמקרה או שלא במקרה, אבל אנחנו קולטים את הקבוצה הזאת ככיתה ט' במשאבים ובמסגרת שלנו כאן ביחיעם, סיפור יקר מאוד, וכמובן שזה חייב אותנו להרבה הרבה מאמצים והתארגנות מיוחדת. התחום השלישי זה התחום החברתי. שוב, בלי אולי להשתמש במילים גדולות, אם זה עניין של ערכים, אם זה עניין של חיי חברה, אם זה עניין של חינוך תנועתי, כל אותה מסגרת משלימה שבעצם צריכה להקיף את חיי היום-יום, את אותן 24 שעות, וזה שוב, מבחינה מסוימת, תחום נפרד, שהיינו צריכים ועדיין אנחנו צריכים להתארגן אליו כחלק נפרד. כאמור, כל אלה ביחד, מסכת אחת כללית, אינטגרלית, שלגבי הצוות והקיבוץ היו צריכים להתכונן, והתכוננו אמנם, אם כי אני לא יכול לומר בביטחון שנתנו את התשובות הטובות ביותר, או שהשלמנו את הסיפור. טוב, קודם כל, היו הכנות של הצוות עצמו. בכלל, לפני הוחלט לקלוט חברת נוער, מה עושים? היה קורס טוב מאוד של עליית הנוער בנעורים, ששושי ציגן ואני יצאנו אליו. אני חושב ששם קיבלנו הרבה הרבה. א', שמרנו ממחנכים וממטפלות ותיקות ומנוסות, איך היה אצלם. לוקחים כאלה 10 חברות נוער, עם מרצים באמת טובים, וכל אחד עטור ניסיון. מנסים לברר את הטוב ביותר, ולהביא אותו ממש לעשות ברור רציני במשך 3 חודשים, מה מתאים לנו, ואז לקחת את זה, לבוא ולהתאים את זה לחברת הנוער שלנו. אני חושב שזה אחד הדברים הטובים שעשינו, זה היה הקורס הזה. אחר מכן יש את ההכנה של הקיבוץ. פה באמת אין מילים בפי, מבעלי התפקידים ועד מרכז המשק ומזכירי קיבוץ. אפשר לומר שכל פנייה בעניין הטכני, בעניין אם זה בנושא הלימודי, כל בקשה שביקשנו, אנחנו קיבלנו. יוסי, אתה קצת נגעת בזה בשאלה הקודמת, ויוש אמר על זה איזשהו משפט במאמר שלו באלון, שחברות הנוער, שיש הבדל בין קליטת חברות הנוער וחברות הנוער עצמם בשנות ה-60 וה-70 לחברת הנוער של שנות ה-80. הייתי רוצה קצת שתתייחסו שניכם, תתייחס אותה קודם, מה הכוונה? מהו ההבדל? טוב, קודם כל, חברת נוער בשנות ה-60, אני הגעתי ל-69, סוף שנות ה-69, אני לא יודע איך היה לפני, אולי קצת משמועות איך דקר פעלו, הרבה חברת נוער שלי, אנחנו למדנו 5 שעות ביום, עבדנו 3 שעות ביום. מבחינת מגורים, נכון להיום זו אותה רמה באמת, רק ששם היינו לפעמים 4 בחדר, היום אנחנו 3. מבחינת התכנים, אין מה להשוות. אנחנו מבחר כזה של חוגים שיש כיום לילדים. יש לנו בסביבות 10 חוגים. מחוגי ספורט ועד חוגי אומנויות, וכל ילד שהוא מוכשר בתחום מסוים, יש לו את ההזדמנות להתפתח. אין בקשה שהילד יפנה, והיא באמת אפשרית לביצוע, שאנחנו לא נוציא אותה לפועל. אם זה בתחום הנגינה, לשלוח לאולפנה, אם זה בתחום ספורט, או בכל תחום אחר, אנחנו ממלאים אחר מבוקשו. אני גמרתי את י"ב כיתות, ורציתי באיזשהו שלב ללכת וללמוד הוראה. אז באמת נדרשו ממני כל המקצועות האלה לעשות בגרות ולעשות את ה... אפשר להגיד שבאתי כאילו לא למדתי. בלי הכנה מוקדמת, אני
ואני לא מאשים אף אחד, כי באמת, קודם כל זה שלקחו אותי מסביבה מסוימת והעביר אותי לפה, ואולי נתנו לי, תהיה בן אדם קודם כל, הלימודים הם שוליים, ואנחנו פה קצת עושים את זה ההפך, קודם כל באמת, תלמדו, זה המוטו שלנו. אני בהחלט מניח שהנושא הלימודי קיבל בשנים האחרונות דגש הרבה הרבה יותר משמעותי, ואני חושב שזה לאו דווקא רק בחברת נוער. בואו נראה מה שקורה לנו במוסד, בואו נראה מה שקורה בארץ בכלל. מבחינה זו, הדגש בכיוון הזה יכול להיות, אני אינני בטוח, אבל יכול להיות שהוא עשוי לעזור לנו מבחינה זו של חינוך חברת הנוער. מפני שהוא ממקד לאיזשהו מכנה משותף שעליו או בו אנחנו יכולים לבוא לומר מתבטא החסר הגדול של החבר'ה האלה של חברת הנוער. אנחנו כבר אמרנו שאיננו יודעים בדיוק מה יקרה איתם בשנה הבאה. אם הכל ילך טוב, ואם באמת, איך לומר, לשמור על המסגרת, אז אנחנו בסך הכל תקווה שהם ישתלבו במוסד ויוכלו להשתלב עם ילדי ניצן. אם זה יעשה כבר בכיתה י' או רק בכיתה י' א', עוד חזון למועד. אבל זו המגמה, זו צריכה להיות המגמה, והלוואי ונוכל לענות. אז אינני יודע אם באמת כאן מתמקד ההבדל בין שנות ה-60-70 לשנים האלה. אנחנו פשוט חשים את מה שעליית הנוער טובעת ממנו, אנחנו שמענו את מה שקורה בחברות נוער אחרות, אנחנו יודעים שזה אחרת מה שהיה לפני 15 ו-20 שנה, ואנחנו מנסים פשוט להתאים את עצמנו לעניין הזה. השאלה הבאה שלי בקשר לקליטה בקיבוץ. אני חושבת שלא רק אני, אלא הרבה חברים, לפחות שמסתובבים, רואים בחדר אוכל, רואים בקיבוץ, יש הרגשה שבין המוסדניקים בני גילם, הקליטה היא ממש מיידית וממש התמזגות, שזר לא יבחין בין שהולכים שניים, מי הוא בן הקיבוץ ומי הוא בן מחברת נוער. אני רוצה לשאול אתכם גם על הנושא הזה של הקשרים עם בני גילם, על הקליטה במשפחות, על איך באמת זה התבצע ואיך זה, וכיצד זה באמת מצליח. החבר'ה הגיעו, שלנו, הילדים מניצן כל הזמן אומרים, אנחנו מחכים בקוצר רוח לבואם. אני חשבתי שהם צוחקים בהתחלה, לא האמנתי. והנה הם מגיעים, והחבר'ה מניצן, מיד, שלום, לא יודע, כאילו הם כבר מכירים 20 שנה. אנחנו חיים פה במסגרת אחרת לגמרי. אנחנו צריכים ללמוד, אנחנו גם מקיימים את חיי החברה שלנו פה, יש לנו עבודה. במוסד, יש להם את המוסד החינוכי שלהם, עם כל התכנים שם, עם כל הדברים שאנחנו מעניקים לילדים שלנו. הילדים שלנו, שמגיעים ליחיים, אז הם למעשה באים לנוח, כמו שאומרים. ואין להם תעסוקה והם משועממים. אז איפה מוצאים אצל החבר'ה שלנו? ולנו זה מפריע למהלך העבודה. אם זה בהכנת שיעורי בית בשעות הצהריים שהמוסדניקים באים, החבר'ה שלנו יעדיפו מה הם צריכים לשבת ללמוד עכשיו. יש חבר'ה, יאללה, בואו, מתלהבים, וזה מהווה בעיה. אבל כעבור שבועיים או שלושה בערך, המוסד החינוכי פתח את שעריו, החבר'ה חזרו לישון שם, גם אנחנו הרגשנו הקלה. שוב, אין לי אלא לברך על העובדה שספונטנית נוצר קשר ויש מגע, והעסק הזה עובד מעל ומעבר למה שציפינו. הבעיה, כאמור, שהעניין הזה איננו מבוקר. הבעיה שחלק גדול מהמפגש הזה חל דווקא באותן שעות של פעילות התחום החברתי או השלמת הלימודים בשיעורי בית, ובאופן טבעי, שוב, לילדי חברת הנוער קל יותר או נוח יותר או נדמה שכך זה להתפלח מהמסגרת ולמצוא את ה... קשר עם החבר'ה של המוסד, עם בחוץ על הדשא, עם בחדרים שלהם, עם בבתים בסביבה, ופתאום אנחנו מוצאים את עצמנו עם מסגרת שמתפרקת, שקשה לנו לאסוף אותה, שקשה לנו לרכז אותה, ואם לקבל את הדברים ברצינות, אז בסופו של דבר כמובן זה יפגע בגיבוש, בבנייה של המסגרת הזאת, ונצא נפסדים. לגבי עבודה, אנחנו בהתחלה שהעסק הזה קם, חשבנו על שלושה מבצעים גדולים שאנחנו רוצים שהחבר'ה יעסקו בהם.
אחד זה הנוי, שזה בהחלט דבר חשוב, שהסביבה תהיה נקייה, אני רואה את זה כדבר חינוכי. שניים, להקים משק חי, והשלישי זה גן ירק. לכן לא כל כך נתנו את הדעת לנושא של העבודה. אבל אמרנו, פעם בשבוע חבר'ה יורדים בערב למפעל, עובדים שעה וחצי עד שעתיים, וביום ראשון משתיים עד ארבע כזה. באמת קשה היום לבוא לילדים שהם בחיים לא עבדו ולא זה, אבל אני בהחלט חושב שהם עושים עבודה טובה. גם הקיבוץ, גם השמועות, איך עובדי המפעל מתייחסים לזה, שש, שמונה עגלות לעשות בערב כזה של נתניקיות, זה בהחלט מכובד, זה מבצע חברתי יפה, והוא בסדר גמור, זאת אומרת, אין בעיות עבודה. אשר למשפחות, שוב, אין לנו אלא בסך הכל להגיד את כל המילים הטובות לאותן משפחות שמארחות את הנערים. אני חושב שפה שוב הקיבוץ ככלל והמשפחות האלה בפרט עושות ועשו מאמץ גדול ויפה. אנחנו מאוד מקווים שלגבי כל הילדים העסק הזה יעבוד, והם אכן ירגישו במשפחות כהרגשת בית, משפחה שנייה שמארחת אותם כאן לכל דבר. והתקווה היא ששוב המהלך הזה בסופו של דבר יקשור את הילדים הרבה מעבר לנושא הלימודי כשלעצמו והחברתי שלהם המצומצם אל הקיבוץ, אל המקום הזה, אל החברה שכאן, עם כל ההשלכות שיש לזה לעתיד. אותי יותר מטריד מה יהיה בשנה הבאה, מה שמעסיק אותי, איפה הם ילמדו. אנחנו עוד לא שלמים עם העניין של מוסד החינוכי, זה עוד לא זה. בהחלט פה גם שמעתי כל מיני לחשושים ובישיבת מזכירות שאיך זה לא להוריד אותם למוסד החינוכי וזה בית ספר שלנו ופה. אז לאותם אלה שחושבים שחייבים להוריד אותם למוסד החינוכי, זה לא ככה, יש הרבה חברות נוער טובות שהחבר'ה לומדים בבתי ספר מקצועיים, מוסד אושרת, בלי קשר לכל מה שקורה מסביב, כן טוב, לא טוב, כן. זה לא יכול לענות על הבעיה, על הצרכים של החבר'ה. אני הייתי שם את הדגש לגבי הבעיה של השתלבות במוסד, כן או לא, בנקודה נוספת שחשבנו עליה ושגם היא מטרידה מאוד מאוד, והיא העובדה שבדרך כלל חברות הנוער של קיבוץ יחיעם, כך גם לגבי שומרה, צהר וכדומה, זאת אומרת כל הקיבוצים שהם מחוץ לעברון, במידה שהיו להם חברות נוער שניסו לשלב אותן במסגרת המוסד, השילוב הזה תמיד היה על תנאי. הוא היה כך שבעצם לגבי חברת הנוער, המוסד החינוכי הוא בית ספר יום. בעוד שלגבי בני הקיבוץ, המוסד החינוכי הוא מוסד ל-24 שעות, עם כל חיי החברה הפעילים והתוססים שצריכים להיות שם במשך 24 שעות. בנקודה הזאת, אם לא נענה תשובה עניינית, פה כל העבודה עלולה לעלות על הסרטון הזה של איזשהו ניכור ואיזשהו ניתוק ואיזושהי הרגשה שאנחנו אחרים. תודה ליוסי, ליואש, למטפלות, למורים ולמדריכים, ובהצלחה להם ולילדים. ולפרידה, משל חינוכי הולם. אנחנו אוהבים פרחי בר, אנחנו אוהבים גם דשא. שניהם כאחד זקוקים למים, אדמה, לאוויר ולשמש. אך פרח הבר גדל בעצמו לעצמו, פורח וקמל בעונתו, לעתים נרמס ונעקר על ידי רגל נחפזת או בולדוזר פעלתני. הדשא לא נקדיש תשומת לב אוהבת ותכנון מדעי. נבחר מקום מתאים בשמש ונכשיר את הקרקע. נשתול בצורה מסודרת, מבוקרת, ונשקה אותו על פילוח זמנים ובכמויות האופטימליות. ובל נשכח, דשא, כדי לצמוח, להוריק ולסגסג, זקוק לעתים לכיסוח.